מה אמר? שמעתי ברכת שלום. הוא שאל אותנו מספר שאלות במאמר על מהו ראשי תיבות אני לדוד, אלול, שזה אני לדודי ודודי לי. אז הוא אמר, כדי להבין את זה, אז צריך להבין עוד כמה דברים. הוא שאל, כדי להבין את זה צריכים להבין עוד כמה דברים. הוא שאל, מהו עניין מלכויות זיכרונות ושופרות? מה הפירוש שאמרו, בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצונו מפני רצונך? מהו שאמרו, חז"ל, רשעים לאלתר מיתה וצדיקים לאלתר לחיים? מהו שכתוב בני גרשון לבני ושימי? ומהו שכתוב בזוהר הקדוש, יוד היא נקודה שחורה, דלת בא לבנוניתה. היי, מה שכתוב, מלכות העליון נעשה כתר לתחתון, ובאו, מהו שהשמחה מעידה לעבודה? חילקנו את זה ליותר. מהו שמחה מעידה לעבודה היא בשלמות. אומר שכל אלה הדברים נוהגים בהכנה לחודש אלול. אני קצת מדלג, כי קראנו על זה, נגיד את הדברים העיקריים. הבורא רוצה נתיב לנבריו, ומטעם שלא יהיה נעם עד כיסופה, לחם ביזיון, נעשה צמצום. מהצמצום נמשך המסך, ואחר כך יכול להעיר, אחרי שעושה כלים ראויים, לקבל... זה שומר כדי שיבטל רצונו מפני רצונך. דענו שיתבטל הצמצום על הרצון, ואפשר יהיה לקבל את האור. אפשר לפרש את זה טיפה אחרת, שהבורא רוצה לתת לנו גם אם אין לנו כלים ראויים, והבחירה שלנו לקבל רק ביתר דבקות, ומבטל את רצונו מפני רצוננו. וזה כתוב, אני לדודי. אם אדם מבטל את הרצון לקבל שלו לעצמו, שזה נקרא, כל כולי יהיה להשפיע נחת רוח להשם, ולא לקבל לעצמי, זה נקרא, אני לדודי. ואז דודי יהיה לי, זאת אומרת, דודי שזה הקדוש ברוך הוא, יוכל להשפיע לי את הטוב והעונג, ישנו במחשבת הבריאה. אבל אני לא יכול לעשות ולומר, טוב, אני יהיה לדודי כדי שהוא יהיה לי. אלא אני צריך להיות נאמן ולומר, באמת כל כולי לקדוש ברוך הוא. הכלים דהשפעה נקראים יוד קי דשם הוויה. ויש לנו חוק שכל המקבל מקבל בכלי הזך. היותר זך. בשם י' ק' ו' ק', י' ק' הם הכלים היותר זכים, זכים. אם אדם מזכך את עצמו ומגיע לבחינת י' ק' שבו, ולא שנמצא רק בו' ק', דיינו במקום ההמשכה, אז הוא יכול לקבל את האור היותר גדול. אבל יש לזה תנאי. אי אפשר לזכות לבחינת גילוי מטרם שאדם מקבל את בחינת אחוריים, שהיא בחינת הסתרת פנים. דהיינו שלא מתקבל האור, ואין גילוי פנים שהבורא הוא משפיע. וכשהוא לא מקבל את האור, הוא לא אומר, זה לא פייר. אם הוא בן אדם שבאמת נאמן הקדוש ברוך הוא, אז הוא צריך לומר שאצלו זה חשוב כמו גילוי פנים. היינו שיהיה בבחינת שמחה, כאילו זכה כבר לגילוי פנים. אדם, בני ישראל נמתקו במדבר, במצרים, במצב שהם מעטים, במצב שהם חסרי כל, אז נבחנת הנאמנות.
את המציאות הזאת של להחזיק במצב ההסתרה כמו גילוי, זה רק בזמן שאדם עובד בבחינת ההשפעה. אבל אם אדם עובד בבחינת קבלה, והוא לא מקבל את האור, הוא יכול רק להתאפק קצת, ואחר כך הוא מתפרק. כל אדם הוא משולב בשני הדברים, בדרך עבודתו. וכל פעם מחדש מתעוררת מבחינת העבודה, שאדם צריך להתגבר על הרצון לקבל שלו, כי מסתירים לו את האור, ולהיות בבחינת השפעה. מה שאל כן, אם יש לו עדיין ניצוצות של קבלה, אז הוא בא לידי אירועים. מה האירועים? קשה לו למין אז, שהבורא הוא מנהיג את העולם בצורה של טוב ומיטיב. ואז יש לו ביקורת על הקדוש ברוך הוא. שזה סוד, אות יוד זה שם הוויה. שהיא האות הראשונה נקראת נקודה שחורה. דלת בה לא בנודי ניתן. היינו, שהיא כולה חושך והסתרת פנים. ואז דברים אפילו ברורים לעיני כל, בן אדם לא רואה, והוא רק אומר, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא טוב ומתאים. כי הרי אדם מדבר מהרהורי ליבו, והוא מרגיש לא טוב. אבל, ואז אפילו השכל הפשוט, שכל ילד קטן רואה, נעלם לו. למה? כי עובד דרך הרצון לקבל. כלומר, בזמן שהאדם בא לידי מצב שאין לו סמיכה, אין לו על מה לסמוך, כי אם הוא סמך רק על קו שמאל, על הרצון לקבל, והוא לא מקבל את האור, אז אין לו על מה לסמוך. אז זה אומר שבמצב זה, נעשה המצב שלו שחור, שהיא בחינת היותר תחתון שבעולם העליון. ומזה נעשה בחינת כתר לתחתון. שכלידי כתר הוא השפעה. אבל זה בתנאי שהאדם מוכן שגם כשאין לו סמיכה לרצון לקבל, והוא רואה את הנקודה השחורה הזאת, והוא עדיין ממשיך להיות מאמין, אז זה נעשה לו כתר לא תחתון. כל מי שמשפיע מלמעלה, משפיע בכלי האב שלו. דהיינו, הבחינה התחתונה שבעליון שהיא מלכות, שמעצמה אין לה כלום. היינו שאם מקבל עליו המלכות שמיים, שהיא מבחינה דלת לה כלום בשמחה, נעשה מזה אחר כך בחינת כתר. אבל אם רוצה מלמעלה את המלכות שמיים רק כשהיא משפיעה לו אור, אז הוא לא רואה אותה כנקודת מלכות של העליון. אז זה מה שיעשה כתר לתחתון שלו. יותר קשה שמלכות העליון כשמאירה לעשות ממנה כתר לתחתון. למה? ברור? עוד פעם. אנחנו אומרים שמלכות דעליון נעשית כתר לתחתון. מי מלכות דעליון? מה? הבחינה הבאה שלו. המלכות היא מלכות שמיים. אם המלכות שמיים מאירה לתחתון, יש לה מצב שהיא מאירה, יש מצב שהיא לא מאירה. כשהיא לא מאירה זה זמן הסתרה. בזמן הסתרה אתה יכול לקנות אמונה. אם תקנה אמונה, גם כשהיא תאיר, אתה לא תאיר רק בגלל שאתה מקבל. אתה תאיר כי אתה מאמין לשלמות של העליון.
אבל איפה בודקים אותך? במדבר, כשזה לא מהיר לך. ואז אתה יכול להגיד, אוף, רואי מיין, אוף. ולהגיד, אמור, אני לא רוצה אותך. למה? כי לא מקבל את האור שהוא רוצה, כמו שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, וכמה שהוא רוצה. אבל הוא אומר שאם הוא מקבל את המלכות שמיים, שהיא בבחינת מלכות, דלת לה מגרמה ולא מידי, שאין לה מעצמה ולא כלום, אז מזה, בגלל שהוא מקבל את זה באמונה, נעשה בחינת קטע שהיא אמונה על התחתון. שהיא כלי דה השפעה וכלי זך. וזה שקיבל בחינת מלכות בבחינת השחרית, נעשה אחר כך בחינת כלי דה קטר שהוא כלי השפעה. וזהו כמו שכתוב, כי ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בה ופושעים יכשלו בה. שפירושו. מי זה רשעים? אלו שנמצאים בשליטה של כלי הקבלה. הם חייבים, הם מוכרחים להיות אדם שרובץ תחת מסר. מתי? כשבאים למצב שלא נותנים להם מלמעלה. אז הוא חמור, רובץ תחת מסר. זה נקרא רשע. מה שאין כן צדיקים. היינו מישהו בבחינת השפעה, הוא נתעלה על ידי זה. היינו דווקא כשיש הסתרה, הוא מגיע, זוכה לידי זה לכלים דה השפעה. זוכה לאמונה. איך זה? מה ההבדל ביניהם? שהוא עובד למעלה מדעת. מי זה רשעים? הם לא קיבלו בליבם שצריכים לעבוד בהשפעה. לכן כשמגיע האור, הם שמחים כשלא מגיע האור. אז הם יכולים לסבול קצת, ואחר כך זורקים את הכל. הם אומרים, אני מאוד מאוד מאמין, אבל אם אני מקבל מזה אור, אבל אם אני לא מקבל, סובל קצת ואחר כך זורק את זה. איך זורק? עד שהמצב שלו נעשה שחור, ואומר שהבורא לא משפיע בכלל. וזה כמו שנאמר בזוהר הקדוש, שכינה הקדושה אמרה לרבי שמעון בר יוחאי, לט אתה להסתם עונך, אין מקום שאפשר להסתתר מהקדוש ברוך הוא. לכן היא מתגלית אליו. אומר רבי שמעון, בגינדה, בגלל זה, ועלי תשוקתו. על מה באה התשוקה האמיתית? לא על הרצון העצמי, אלא דווקא על הרצון להשפיע. וזהו אני לדודי ודודי לי. מתי הרצון נקרא שלם? כשיש השפעה גם לוו-קי, ולא רק ליו-קי. כשמתעורר הוו-קי וגם יכול להיות עם השם השלם. וזהו סוד צדיקים לאלתר להם. מה הכוונה? כלומר,
שהאדם בעצמו צריך לומר באיזה ספר הוא רוצה שירשמו את שמו. אם בספרן של צדיקים, זאת אומרת, הוא צריך לבדוק האם הוא רוצה שיתנו לו את הרצון להשפיע או לא. ומה זה נקרא שהוא רוצה את הרצון להשפיע? אומר הרבש, זכר צדיק קדוש לברכה, שיש הרבה בחינות בעניין של הרצון להשפיע. לפעמים האדם אומר, נכון, אני רוצה שיתנו לי את הרצון להשפיע, אבל לא לבטל לגמרי את הרצון לקבל. אלא שהוא רוצה בית עולמות לעצמו. כלומר, שגם את השפיע הוא רוצה להנעתו. ויש בזה כמה רמות, כמה שילובים. יש אחד שרק את ההכרח הוא רוצה ברצון לקבל. ויש אחד שאם לא נתנו לו דברים, אפילו סתמים, אבל בגלל שהוא רוצה אותם ולא נתנו לו אותם, אז הוא בעת בהכל. אולם, בספרן של צדיקים, נרשמים רק אלו שיש ברצונם להפוך את כל כלי הקבלה שלהם, שיהיו בבחינת השפעה. ואדם רוצה במצב זה שלא לקבל לעצמו כלום. כמו בעקידת יצחק, מוכן להקוד את הכל. זה בכדי שלא יהיה לו מקום לומר, אם הייתי יודע שהרצון לקבל מוכרח להתבטל, לא הייתי מתפלל על זה. למה? כי אז הוא יבטל את הנדר עוד מעיקרו. יבוא בבחינת חרמה מבטל את הנדר, ויאמר, אם הייתי יודע שכך יהיה, לא הייתי נודר. שיבטלו את הרצון לקבל שלי. לכן הוא צריך לומר בפה מלא מה כוונתו, בזה שירשמו אותו בספרן של צדיקים. שלא יבוא אחר כך בטענות, שיאמר, אני יודע שאם רושמים בספרן של צדיקים, אני מוכן לוותר על הרצון לקבל שלי לגמרי. וזה אומר שגם אם נתנו לי שום דבר, אז אני מקבל את זה על עצמי. לא בסבל, בשמחה. מה, אתה שמח ששורקים את גופך במסריקות של ברזל? אתה שמח מזה שאין לך פרנסה, מזה שאתה חולה? אבל לא דרך זה אני שופט את השמחה שלי. אני שופט את השמחה שלי דרך זה שאני עושה את רצון השם. האם בן אדם ששורקפו במסריקות של ברזל יכול לעבוד את השם? יכול לשמח את השם? כנראה שכן. אולי זה מדרגות שאנחנו לא מבינים אותן, אבל הדוגמה הקיצונית באה כדי להבין את הרעיון. לא כדי שבלם ישאף חס ושלום, שיהיה לו חוסר אור. אבל השאלה אם הוא מוכן לקבל על עצמו שהוא יישאר כמו צדיק, ויקבל על עצמו עול מלכות שמיים, שמלכות העליון תהפוך אצלו לאמונה, לכתר לתחתון, אותה מלכות שמיים, גם כשהיא נקודה שאין לה כלום לתת לי, נקודה שחורה. שמלכות דלת מעצמה ולא מיד, אין לה מעצמה כלום. שיש לדעת שבדרך עבודה, ספרן של צדיקים וספרן של רשעים, נוהג בת. כלומר, שהאדם בעצמו צריך לעשות בחירה ולדעת בבירור גמור מה שהוא רוצה. כי עניין רשעים וצדיקים מדובר בגוף אחד. ואל יאמר אדם, באופן כללי אני רוצה להיות צדיק,
כי האדם מבחן בכל נקודה ונקודה. למשל בנקודה פרטית בן אדם עייף. או סתם מצורך. והוא אומר לעצמו, אני צריך לקבל איזשהו תענוג. הוא לא אומר את זה במודע. לפעמים אפילו כן. והוא רוצה לקבל תענוג. התענוג הוא לא בדרך האמת. והוא הולך ומקבל את אותו תענוג. יכול להיות שאפילו הוא סתם יושב בטל ולא עושה כלום. אפילו לא עושה דבר גרוע, סתם יושב בטל. וכאשר הוא יושב בטל, הוא חד ושלום עושה עוד תענוג שהוא תענוג אסור. למה זה קורה לו? כי הוא בעמדה שאני אקבל תענוג. ואם הרגע לא נתנו לי תענוג, אני לא יכול להמשיך להחזיק את עבודת השם התמידית. אז הוא עוזב את עבודת השם, ולא מאמין במלכות שמיים, הוא לא מאמין במה שקורה, שככה זה צריך להיות, והוא רוצה לשנות את זה, כי הוא מבין שהוא צריך לקבל תענוג. ואם לא נתנו לו תענוג, אז הוא ילקח אותו. רגע, איפה עבודת השם? קדוש ברוך הוא ביקש ממך, א', ב', ג', ד', למה את זה אתה לא מקיים? למה את זה אתה לא עושה? אם אדם רוצה להירשם לאלתר לחיים, הוא צריך לדעת שהוא צריך להיות דבוק באופן תמידי בחיי החיים. הוא רוצה לעשות הכל לתועלת השם. ולא רק אם הוא מקבל מזה תענוג. אז הוא צריך להיות מודע. אני מבקש שירשמו אותי בספרם של צדיקים, אני לא חס ושלום מזמין עליי איסורים. אבל אני מקבל על עצמי שגם ברגעים הקטנים בחיים וגם בכלל החיים אני לא עובד כדי לקבל תענוג אלא אני עובד כדי לעשות את רצון השם בין אם מקבל תענוג לבין אם לא אקבל תענוג. כמו כן, אם הוא בא להירשם בספרן של רשעים שם נרשמים כל אלו שהם רוצים להיות בחינת מקבלים לתועלת עצמם. הוא אומר שירשמו שם לאלתר, למיטה. היינו שהרצון לקבל לעצמו יתבטל אצלו ויהיה אצלו כאילו הוא מת. מי שרוצה לקבל רק לתועלת את עצמו. כתוב שרשעים בחייהם נקראים מתים. הוא אומר, אני יודע שזה מפריד אותי מהבורא. ובכל זאת אני בוחר לעשות את התענוג הזה. והוא גם לא רוצה לדבר על זה יותר מדי, וגם אם מדברים, הוא אומר, אני יודע ואני מוכן לקבל על עצמי גם את העונש. הוא לא רואה את העונש באופן מיידי, הוא לא מרגיש אותו באופן מיידי, הוא אומר, אני מוכן לקבל על עצמי את העונש, כי הוא, יש לו בראש שהוא לא יקבל את העונש. ואולי זה לא באמת נכון. ככה לא יגרשה. משהו מסתיר ממנו את העונש. כי אם היה ודאי שהוא קיבל את העונש, הוא לא היה פועל את הרשע. לפעמים, האדם מפקפק. זאת אומרת, הוא לא רוצה שבפעם אחת, בבת אחת, יתבטל הרצון לקבל. קשה לו להחליט בפעם אחת. שכל הרצון ניצוצי הקבלה יהיו לאלתר לביתה. אלא, הוא אומר, אני רוצה לעשות עבודה, אבל לאט לאט. שרצונות הקבלה יתבטלו לאט לאט. ואדם כזה, אין לו דעה חזקה וברורה.
דעה חזקה היא שמצד אחד טוען, כולו שלי. דיינו, הכל לצורך הרצון לקבל. מצד שני הוא טוען, כולו להשם. וזה נקרא דעה חזקה. מה הוא אומר? כל הרצון הוא בשבילי או להשם? יש כזה אומר, טוב, קצת לי, קצת להשם. רק מה האדם יכול לעשות? אם הוא רוצה להגיד הכל להשם, אבל הגוף, הרצונות הגופניים שלו, לא מסכימים איתו. אז שייך לומר, שהאדם עושה כל מה שבידו, שיהיה כולו להשם. היינו, שאז הוא בא בראש השנה, בתפילה, זכה ואמיתית להשם, מבקש שיעזור לו, שמה שהוא מבין במחשבה, ומה שהוא מתכוון עליו, למרות שלא הגיע אליו, שבאמת יתקיים. שכל רצונותיו, לא רק בכוח, לא רק במחשבה, אלא בפועל, יהיה כולו להשם. הוא צריך לדבר על זה. וזה הוא צריך לומר להשם, זוכרנו לחיים וכותבנו בספר החיים. וזה נקרא מלכות, מלכויות, שמקבל עצמו מלכות שמיים. ומלכות שמיים נקראת נקודה שחורה מלמעלה, דלת בה לבנונית. שהוא מקבל על עצמו את המלכות שמיים שלא מהירה. זה איזשהו מבט נפשי שאדם אומר, אני לא באתי לפה לקבל. אני באתי לפה להשפיע. לתת מעצמי. והוא אומר, אני מוכן לא לעשות את החשבון מה אני מקבל מזה. אלא לקחתי על עצמי משימה, ואני רוצה לעמוד במשימה הזאת ולהתקדם הלאה. למה להתקדם? לראות אם אני אוכל לקחת עוד משימה. שזה סוד בטל רצונך, כדי שיעלה זיכרונכם לפניי. ואז יהיה בטל רצונו, מפני רצונך. במה? איך עושים את העבודה? שופר. אז הוא אמר פה שלושה דברים שאותם הוא רוצה לפרש לנו. מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכות זה מלכות שמיים שאני מוכן לבטל, לקבל על עצמי, גם כשהיא לא מהירה. זיכרונות. כדי שיעלה זיכרונכם לפניי. וצריך לעשות את זה עם שופרא דאמא. שזה יהיה אצלו מבחינת שמחה, יופי, כבוד, שופרא, דבר יפה. ולא להגיד, טוב, אני אסמל, אבל אני עושה את זה, לא להיות קורבן. להגיד, טוב, מה לעשות? אני צריך לעשות למען הכלל, אז אני סובל ולא טוב לי, אבל מה לעשות כזה? אלה החיים, ככה. אני מאוד שמח שאני יכול לעשות את רצון השם. זה שכתוב, בני גרשון, לבני ושמעי. מה זה בני גרשון? שאדם רואה שגירשו אותו מהעבודה. אז הוא צריך לומר לעצמו, צריך לראות, זה בגלל לבני. כלומר, בגלל שאני רוצה את הכלים דבר שנקראים לבנונית. הוא אומר, אם ייתנו לי לבנונית, ייתנו לי את האור, אז אני מוכן לשמוע ולעסוק בתורה המצוות. למה הוא לא אומר בני גרשון שחורי ובני? אם מגרשים אותך מהעבודה, זה בגלל לבני ושמעי. אם מגרשים אותך מהעבודה, זה בגלל שאתה
רוצה רק שיש את הלובן לשמוע. כמו שאתה אומר, תן את האור ונשמע. אתה לא אומר נעשה ונשמע. ואם זה שחור מלמעלה, ומלכות שמיים, דלת לה מגמרי ולא מידי, והיא נקודה שחורה, לא בהירה לך. האם גם אתה מוכן לשמוע או לא? אומר לכן, זה שכתוב שמי, היינו שדווקא בצורה של אבנונית, הוא רוצה לשמוע. מה שאין כן בזמן העבודה, הוא רואה צורה של שחור. אין הוא יכול להסכים שישמע לקבל על עצמו את העבודה הזאת. וזה נקרא לעבוד בתוך הדעת. אם ייתנו לי אור בתוך הדעת, אני מוכן לעבוד. אם לא ייתנו לי אור בתוך הדעת, לא רק שאני לא מוכן לעבוד, אני אומר שזה הדבר הגרוע ביותר שיש. לכן הוא מוכן להתגרש מהיכל המלך. אתה רוצה לקבל עול מלכות שמיים? אומר הרבש, קבלת עול מלכות שמיים צריכה להיות כניעה ללא תנאי. מה, כזה קיצוני? כן. כניעה ללא תנאי. מוכנים להכל. מה הכל? לא נגיד לך מה. הכל. מה, יחתכו לי את האצבעות? אולי. יוציאו לי את העיניים? אולי. יוסיפו לי עוד עיניים? אולי, לא יודעים. מה שיהיה יהיה. האם אתה מוכן? קבלת מלכות שמיים צריך להיות כניעה ללא תנאי. מה שאין כן עם האדם, הוא כזה חסיד ג'ילה, ואומר, מוכן לקבל על עצמו את העבודה, רק בתנאי שיהיה לי נעים, שיהיה צורה של לבן, שאשתי יסכים, שהילדים יסכימו. היינו יום שיעיר לו, מה שכן, אם יתגלה לו עבודה בצורה שחורה, היינו מסכים לזה. אומר לאדם כזה, אין מקום בהיכל המלך. כי בהיכל המלך נותנים להיכנס לאלו אנשים שרוצים לעבוד באמונת להשפיע. בזמן שאדם עובד על מנת להשפיע, לא חשוב לו מה שהוא מרגיש בעצמו בעת העבודה. אלא צריך לעבוד, ועובדים. אבל אני רוצה להרגיש שמחה. לא, אתה רוצה לעבוד, ואם יהיה גם שמחה מצוין, אבל אם לא יהיה, זה לא משנה, אתה ממשיך לעבוד. זה כשמגיע עוד צריך לוותר עליו כסיבה. כשאתה מקבל מפעם לפעם תענוג, תעצור ותאמר, לא בגלל התענוג אני עובד. אבל אני מרגיש שזה נותן לי תענוג. אבל תכניס לך לראש, תייצר אצלך התנאיה ברורה. אני לא עובד בגלל הרצון לקבל. אלא אפילו במצב שהוא רואה צורה של שחור, אין הוא מתפעל מזה. המצב לא קובע. נכון, צריך לעשות מעבר להיגיון. צריך לעשות מעבר להיגיון. יש איבר כזה באדם שמסוגל לעבוד את השם בלי לרצות לקבל שום דבר. יש לו שם? כן, למעלה מהדעת. הדעת הרגילה שלנו היא דעת גופנית. יש דעת כזאת גם לאדם, דעת אלוקית, צד הנשמה שבאדם.
מה הבורא מקבל מזה הוא נותן לנו? כלום. אין לו מה לקבל מאיתנו. כל מה שהוא רוצה שיהיה לנו טוב. האם אנחנו יכולים לעבוד ככה? האם יכולים לייצר צורה כזאת שנקראת בעלמנת להשפיע? אם כן, תהיה השוואה צורה. אם לא, לא תהיה השוואה צורה. אומר, בהיכל המלך נותנים להיכנס לאלו אנשים לעבוד בעלמנת להשפיע. לא לאלו שמצליחים לעבוד בעלמנת להשפיע, לאלו שרוצים לעבוד בעלמנת להשפיע. אתה רוצה לעבוד? יכול להיות שיהיה לך קשה. יכול להיות שאתה תעבוד בעלמנת לקבל ב-98%. אבל אתה מחזיק בהשקפה, תתן את המאמץ הראוי, כל אחד מבחינתו לעבוד בעלמנת להשפיע. איפה בני אדם נופלים? אני לא מקבל מזה כלום. אבל אתה לא אמור לקבל מזה. אז קשה לי, באמת אני לא רוצה, אבל לא קשה לי. זה בסדר. אתה עדיין יכול להיות בחבורה שעובדת למען שמו יתברך. אבל אם אתה מגיע למסקנה, אני רוצה לעבוד רק אם אני מקבל לעצמי, יצאת מעבודת השם. זה לא עבודת השם. זה עבודת עצמך, זה לעבוד לאגו שלך. אם אדם עובד רק לבני ושימי, אז הוא אף פעם לא יכול לבוא לזכות לדבקות השם. והוא נזרק בדרך מהעבודה. תראו מה קרה בדור המדבר. כולם נזרקו מהעבודה, חוץ מכלב. יהושע, למה שנזרקו מהעבודה? כי הראו להם בני הענקים, נפילים אשר היו בארץ. והם רואים את עצמם, הם רואים את עצמם. כי חגבים מהם. במקום לראות שכוח הבורא יתברך הוא זה שולט בעולם, שאין עוד מלבדו. ואם ראית כוחות כאלה גדולים ועצומים נגדך, ואתה אומר, לא במעשה, בנקודה הפנימית, כל כולי להשם. יכול להיות שאני אפעל את זה לאט לאט, אבל להחזיק באמונה הזאת צריך ב-100%, לא ב-99, ב-100%. אומר לכן, נותנים לאדם צורה של שחות לבדיקה. ואז הוא רואה עם עבודתו היא בתארה. זאת אומרת, אם גם במצב של שחות הוא יכול להיות בשמחה, זהו סימן שעבודתו היא בתארה. אז בודקים אותו דווקא במצב של שחרות. ואנשים, כשהם נהיים במצב של שחרות עצובים, מדוכאים, מיואשים, כועסים, גרגרנים, מתפרצים, הם צוברים לאט לאט כוחות לבעוט בסוכה, לבעוט באמונה למעלה מהדעת. מגדילים את הגוי שבהם. אז מה אני צריך לעשות? צריך להיות בשמחה גם כשלא מאיר לך מלמעלה. אז מה אני אגיד לעצמי? איזה צורת מחשבה אני אפעיל כשמלכות שמיים היא שחורה עבורי ואני לא רואה תענוג? תאמר לעצמך, מאמנים אותי באמונה. אומר הרבש, כי אדם צריך להיות שמח ולהאמין למעלה, שמלמעלה נתנו לו הזדמנות שיהיה בידו לעבוד בעלמנת להשפיע. אז אדם אומר, הקדוש ברוך הוא, באמת אני לא צריך כל כך הרבה הזדמנויות. תן לי הזדמנות רק מדי פעם. איזה בן אדם שפוי אומר זה? הוא אומר, יש לך הזדמנות להרוויח המון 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 כסף. לא, אני לא צריך הזדמנויות. למה? אם היית רוצה את הכסף, היית רוצה את ההזדמנויות. במיוחד אם לא ניצלת בצורה מלאה את הקודמות. אבל לא צריך לקרוא על עצמנו איסורים.
אבל כשהם מגיעים בצורת מלכות שמיים שבורה, אז צריך לומר לעצמנו, יש לי פה הזדמנות לעבודה לקנות את הכלים דשפה. כי רק בהסתרה קונים אמונה. זה לא שאמונה נמצאת רק בזמן שיש הסתרה, אלא כדי לעבוד ולהשיג את האמונה, אז עובדים רק בזמן שיש הסתרה. אם כשיש לי אור גדול ואני מתענג מאוד, אז אני אומר אני מאמין. זה לא אמונה אמיתית. או זה אי אפשר לדעת אם זה אמונה אמיתית. זה מאוד חשוד. אז לוקחים לאדם, רואים את עם ישראל איך הוא מלומד בקשיים, בכל הדורות, וכל פעם מחדש בודקים אותו. היות כמו שאמרו חז"ל, כל הגרגרן כועס. מה זה גרגרן? גר. מי שמשוקע בקבלה עצמית, הוא כועס. למה הוא כועס? כי הוא בחיסרון. חסר לו למלא את הכלי קבלה שלו. מי שהולך בכלים להשפעה, ברצונות להשפיע, הוא תמיד צריך להיות בשמחה. היום, בכל הצורות הבאות עליו, הוא צריך להיות בשמחה. למה? כי אין לו שום כוונה לקבל לעצמו. אבל מה קורה אם זה תלוי לא בו, אלא באחרים? הוא אומר, אני רוצה להיות חבר של ראובן, ואני פועל הרבה בשביל להיות חבר שלו. ופתאום הוא אומר לי שהוא לא רוצה להיות חבר שלי. או בן אדם מחנך את בנו, את ביתו, והם גדלים, והם לא מוכנים ללכת בדרכו. התשובה היא, שאם עשית את זה בלמד להשפיע, אז אתה לא צריך את התוצאה. זה יהיה נחמד אם תהיה התוצאה. שרובן יהיה חבר שלך, או שבנך או בתך ילכו בדרכך, בדרכי השם. אם התוצאה לא קרתה, אז אתה צריך לומר, מנסים אותי משמיים. אם אני עובד, זה לעשות את רצון השם. ועשיתי כל מה שאני יודע ברצון השם. אז למה אני צריך להלקות את עצמי בהאשמה עצמית? הייתי לא בסדר, איך קרה שרובן לא רוצה להיות חבר שלי? איך בני וביתי לא הולכים בדרך השם? למה הם לא הולכים בדרכים שלימדתי אותם? למה אני צריך לכעוס על עצמי? למה אני לא אומר לעצמי? גם זה מקום שבו אני צריך להישאר בשמחה ולעבוד את השם. למה הם אשמים? זה המקום שלהם בעבודת השם. אז אני לא יכול לראות את זה בצורה אמיתית, זה כאילו אני בורח פה מהנקודה שאולי לראות גם וגם, אבל אפשר להגיד מה? השאלה היא, מה היא להסתכל בצורה אמיתית? איך אני קובע אם הראייה שלי היא ראייה אמיתית או לא? התשובה, כאשר הראייה שאני רואה באופתי, היא קשורה לכלל, היא מייצגת לי את הכלל, אז זה דבר אמיתי. מה הכלל שלי? שצריך להגיע לדבקות בהשם. והדבקות הזאת יכולה להיות רק אם אני עובד בצורה שכל כולי רוצה להשפיע על השם. למה אתה רוצה שהילד שלך יהיה צדיק? אם זה מה שהבורא רוצה, אבל זה לא התפקיד שלך לעשות את זה, זה התפקיד שלו לעשות את זה. אני מביא את זה מנקודה אפשר עם מיקרופון, בבקשה. השאלה באה לי בגלל שלמשל בעל הסולם, כשהוא אמר לה שצריך לעזוב את אירופה כי יהיה איזושהי השמדה גדולה, ולא הקשיבו לו.
יחד עם זאת, בטוח שהוא עשה את זה מתוך כוונה של יראת השמיים, ויחד עם זאת הוא גם ראה שהם, כן כתב שזה לא בסדר, שהם לא עשו, ו... זאת אומרת, יש פה איזשהו, איזושהי נקודה גם שהוא... הוא כתב שזה בסדר שהם לא עשו. שהכוונה היא שהוא העלה את הנקודה הזאת מתוך זה שהוא רצה לעזור ולהציל. כן, נכון. אנשים לא הקשיבו לו. אני בטוח שהיה לו צער גדול בזה שפגעו בדרך של השם. איך אתה יודע שהיה לו צער גדול? כשאתה רוצה שמח. להציל מישהו, כן. ויש לך ידיעה ברורה שהדבר הוא נכון, כן. אז הוא עושה את העבודה מתוך זה, אני בטוח שהוא עשה אותה בצדקה גמורה. כן. וכשהוא ראה שאנשים לא מקשיבים ולא עושים, אתה בטוח שהיה לו צער גדול, ואני שואל אותך, מאיפה אתה יודע שהיה לו צער גדול? אני לא יודע שהיה לו צער גדול, ואני שואל את הרב, איך... כתוב כאן, מה שאין כן, מי שרוצה ללכת בבחינת השפעה, הוא צריך להיות תמיד בשמחה. בעל הצולם כותב שמי שעצוב הוא כמו מקלל את הקדוש ברוך הוא. זה לא שהעצב לא מגיע, הוא פוגש את העצב, פוגש את הצער, והוא... הופך את זה גם לשמחה. למה? הוא אומר, גם זה רצון השם. גם אבלות, אדם צריך להפוך לשמחה. אחרי אולי להווה 12 חודש, ואחרי אח או בן או אחות 30 יום. אבל הוא צריך להפוך את זה רק. יכול להיות שיקח טיפה זמן, שהוא צריך לעבור את הנקודה של העיבוד, של מה שמגיע אליו, לוקח זמן לעיבוד, אבל בטלו נהיה בשמחה אחר כך. למה? אם הוא ראה שזה נותן לי את ביאת המשיח, הוא לא יהיה בשמחה בגלל זה. אם בן אדם רואה שמישהו חותכים אותו, חותכים אותו עם סכין, הוא יכול להיות בשמחה? בתנאי שהוא מנתח. תאום אותו וסוואר, זה המנתח. אם הוא חושב שזה הרוצח, אז ודאי הוא יהיה בצער. אבל אם הוא מבין שזה המנתח, אם הוא מבין שהקדוש ברוך עשה לנו ניתוח והשתמש בסכין שקוראים לו נאצים, אז אני לא אוהב את הסכין, אבל את הקדוש ברוך אני אוהב. והנאצים ארורים. למה? אני רוצה להיות בריא, אני לא רוצה להיות בניתוח. אבל הניתוח היה לטובתי. אבל אם מישהו מתנהג כמו ילד קטן, הוא שונא את הרופא שיניים. הוא אוהב את המתנה שהוא מקבל מס, הצעצוע בשלושה שקלים. או את הגלידה שאמא קונה לו אחרי טיפול שיניים. לפעמים הוא רוצה ללכת לטיפול שיניים בשביל הגלידה. אבל צריך להיות בשמחה גם במצבים הללו. כן. זה דומה לאיזה... זה דומה לאיזה בן אדם מבוגר, בן 40, שעכשיו רואה שתי ילדים בני 9 שמתווכחים על איזה משהו, כמו שהרב נותן למשל על גבולות או על כל מיני. אנחנו יכולים לעמוד לצחוק, אבל בשבילם זה כל החיים. אז עכשיו, איך אני יכול להתמודד עם משהו כמו סתם השואה, ולהגיד לבן אדם שהיה בשואה, תשמע, מה, לא ראית את התמונה הגדולה, ככה וככה וככה וככה? כן. שאלה קשה מאוד. מה אתה מדבר? איפה אתה? מי ידע שיהיה מדינת ישראל? מי ידע שיביא יהודים מכל העולם? מי בכלל חשב בדמיון המופרע שלו שהולך להיות דבר כזה? מי רצה לוותר על החיים בגרמניה? מי, כאילו כל כך הרבה נתונים שאם אנחנו הולכים לפי הדרך שלנו, אז אתה ממש צריך לחיות באופוריה. עכשיו ירד לז'בוטינסקי ואני צריך לחיות על איזה ענן. וואלה, הכל טוב. הכל טוב, הכל מה שהשם מפגיש לי זה אופוריה. ויש לך ספק שאולי הוא עושה לא טוב? יכול להיות שהוא מתבלבל הקדוש ברוך הוא? אני ברוך השם בגלל שאני קצת יש לי רב וקהילה וחברים ואני מנסה ללמוד. אני מנסה לחשוב שלא, אז אני גם קצת אולי חי באיזו אופוריה. מצוין, אז זאת הנקודה שצריך לעבוד. בן אדם אומר, יכול להיות שאני מתאר, יכול להיות שאני עצוב, אבל אני מנסה להפוך את זה לרעיון. שהכל הוא לטובה, ואני צריך להיות בשמחה. אם אני עובד בהשפעה ואני רוצה להיות רצון השם, הוא אומר, זאת הדרך. מי שרוצה ללכת בבחינת השפעה,
הוא צריך להיות תמיד בשמחה. זה הכיוון שאליו אני צריך ללכת. אמרתי, אגב כך, שיש זמן של עיבוד של המקרים שבאים לנו מהחיים, כמו שנתתי את הדוגמה מהאבלות. אז לא צריך לבוא למישהו שנפטר לו קרוב ולהגיד לו, תהיה בשמחה, בעל הסולם אומר שצריך להיות תמיד בשמחה. מת, לא מת, זה יהיה לטובה. יש זמן שהעיבוד, מספר חידושי צורה שצריך להיות, כדי שהאדם יוכל להביא את זה לשמחה, ויש לנו תפקיד להביא את המפגש הזה בחיים, שיהיה בשמחה. לכן הוא אומר, ממה נפשך? אם הוא באמת עובד בעל מנת להשפיע, בטח שהוא צריך להיות בשמחה. בזה שהוא זכה להיות משפיע, אנחנו תורך להיות צור. שמה זה שמחה? שופרה. שופר. אם אני זוכר את הקדוש ברוך הוא, אם עולה זיכרוני לפני הקדוש ברוך הוא, שאני רוצה להיות להשפיע. ואז אני אקבל את ההערה, אני אהיה בבחינת שכירה. אז במה יהיה היופי הגדול שזה נקרא שופרה? בעולם התשובה שלי. ביכולת שלי להגיע לבחינת בינה שזה שופר. אז אני צריך מלכויות, זכרו לשופרות. לפי סדר, אבל כך היא העבודה. מלכות, שאני מקבל עצמי שמלכות שמיים היא לטובתי גם אם היא שחורה. מה זה לטובתי? לתת לי כוח להיות בהשפעה. כוח של אמונה, נכון. והזיכרונות, שיעלה זיכרוני לפניו. שיעשה את רצונו, שיהיה רצוני, שיהיה גם דודי לי. זה אם אני לדודי, בכל מצב. שקיבלתי מלכות שמיים. ושופרות, אז אני אכיר את אותו יופי שיחבר אותי לעולם התשובה שהוא נקרא שופרות. אם הוא מרגיש, האדם, שעדיין אין עבודתו להשפיע, הוא גם כן צריך להיות בשמחה. למה? מצד עצמו האדם אומר שהוא לא רוצה שום דבר לעצמו. אומר בזה, שאין הרצון לקבל יכול ליהנות מהעבודה הזו. מזה הוא צריך לקבל שמחה, כי במצב הזה הוא יכול לבנות אמונה. אין כן. אם הוא חושב שמעבודה הזו יהיה גם כן משהו לתועלת עצמו, כבר הוא נותן רשות לסית רחה להתעצב בעבודתו. וזה גורם לו עצבות וחס וכדומה. אז מה? אם לא יקבל את תועלת עצמי, ככה אני צריך לחשוב, שום דבר אני לא צריך לקבל את תועלת עצמי. מה, אסור להיות קצת בשמחה? אם למשל למדתי תורה. הוא אומר לי, אם הוא חושב, אם אני אחשוב, שלמשל מלימוד תורה אני צריך לקבל קצת שמחה לעצמי, אז אני נותן לסית רחה להאחז בי, וזה גורם לי לעצבות וכעס. אז לכאורה, אסור להיות בשמחה? לא. לא אמרתי לך לא להיות בשמחה. לא אמרתי לך לא ליהנות. חכה, תגיד שבשביל זה אתה עובד. אני לא רוצה לתועל את עצמי, אני רוצה להיות שמח מהיחד. אבל אם אני חושב שמעבודה הזאת תהיה תועלת עצמי, אני נותן מקום לסתרה אחלה להאחז בי, ואחר כך לי כוח. אז אני הגרגרן, אני הקרסן, אני המיואש. אני מרגיש שלי כוח. בעזרת השם, שלכולם תהיה כתיבה וחתימה טובה, שנה בתוקה כתפוח בדבש, ש...
כשנצליח לעשות את העבודה בראש השנה, אנחנו עומדים היום בראש השנה, עוד מעט נאמר סליחות, התרת נדרים, וגם בזה צריכים לזכור מהי התרת נדרים.